שינויים מקבילים גם בעקומת הביקוש, גם בעקומת ההיצע, כיצד אנחנו מנתחים וכיצד מגיעים לתוצאה של שיווי משקל. אז נניח שיש לנו שיווי משקל רגיל של עקומות ביקוש והיצע רגילות, זה עקומת ההיצע עולה משמאל לימין, זאת עקומת הביקוש יורדת משמאל לימין, ובנקודת שיווי המשקל המחיר הוא P0Q0. עכשיו אומרים לנו שיש שינויים מקבילים גם בביקוש וגם בהיצע. חל שיפור טכנולוגי ויש עלייה בהכנסה והמוצר הוא נחות. אז ננתח קודם כל את ההשפעה של שיפור טכנולוגי. מה עושה שיפור טכנולוגי? שיפור טכנולוגי למעשה מסיט את עקומת ההיצע ימינה ל-S1 וגורם לירידת המחיר ולעלייה של כמות שיווי משקל. אז אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שמבחינת ההיצע, נסמן פה שינוי של ההיצע, אז P ו-Q, אז מה קרה למחיר? הוא ירד, ומה קרה לכמות? היא עלתה. מבחינת שינוי בהיצע, המחיר ירד, הכמות עלתה. עכשיו ננתח את ההשפעה של עלייה בהכנסה. עלייה בהכנסה והמוצר נחות. אז שיש עלייה בהכנסה, זה משפיע על עקומת הביקוש, ובגלל שזה מוצר נחות, עקומת הביקוש תוסט שמאלה. אז יש לנו הסטה שמאלה של עקומת הביקוש ל-D1. אז D, השפעה של D, מה קורה למחיר? כתוצאה מזה, אם אני מסתכל על המקורי, על שינוי של עקומת הביקוש ביחס לעקומת ההיצע המקורית, אז אנחנו רואים שהמחיר ירד מפה לפה, כי הביקוש ירד. אז המחיר יורד. מה קורה לכמות? גם הכמות קטנה, כלומר גם המחיר ירד וגם הכמות קטנה. אז מבחינת התוצאה, עכשיו בוא נבחן מה קרה לתוצאה הסופית של שיווי המשקל כתוצאה מהחיתוך של שתי העקומות החדשות. זאת עקומת שיווי המשקל החדשה לעומת שיווי המשקל הזה. אז יש לנו עכשיו מצד המחיר, גם ההיצע גרם לירידת המחיר וגם ירידה בביקוש גרמה לירידת המחיר, אז התוצאה הסופית שהמחיר יורד. בכמויות זה כבר שונה כיוון שגידול בהיצע הביא לעלייה בכמות שיווי המשקל. לעומת זאת, הירידה בביקוש הביאה לירידה בכמות שיווי המשקל. אז מה אנחנו יכולים להגיד על הכמות? שלא ניתן לדעת כיוון שיש לנו השפעות מנוגדות. אז התוצאה הסופית של ההתרחשות המקבילה הזו, שמצד אחד ניתן לקבוע בוודאות שמחיר שיווי משקל ירד, מצד שני לא ניתן לקבוע בוודאות מה קרה לכמות, כיוון שיש לנו פה השפעות מנוגדות, שמצד אחד הכמות עלתה כתוצאה מהשיפור הטכנולוגי, מצד שני יש לנו ירידה בכמות כתוצאה מירידה בביקושים. אז התשובה הנכונה, לא ניתן לדעת מה קרה לכמות שיווי המשקל, ומחיר שיווי המשקל ירד בוודאות.